היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, אני היום שיחקתי עם איפור בעיקר של קולורפופ, ועשיתי את הלוק הזה, שהוא ממש גלווי כזה ופרש, איפור שהוא יחסית יותר טבעי, וגם יותר מינימליסטי. כללתי במדריך הזה גם מיני ריוויו ביקורת קטנה על הפודרה הזאת של קולורפופ, שניסיתי בשבוע האחרון, אז אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, באיזה מוצרים השתמשתי ומה חשבתי על הפודרה, פשוט המשיכו לצפות. אנחנו הולכות היום על לוק ממש כזה פרש ודי מינימליסטי, אז אני אתחיל עם הפריימר ספרי של סקנדינביה, שזה הולך בעצם להבטיח את זה שהאיפור שלי יישאר רוב היום או כל היום, לא יודעת. לא יודעת אם אתן שומעות את זה, אבל יש עכשיו מונדיאל בחוץ ו... כולם באטרף. היום אני הולכת להשתמש בצמד הזה, זה הקונסילר והפודרה No Filter של קולורפופ. זה בגוון לייט 10 והפודרה בגוון פייר. את הקונסילר אני הולכת לשים ממש בזווית הפנימית ביותר, אני לא הולכת למשוך את זה החוצה, שום דבר כזה. וטיפה מסביב לאף, איפה שיש לי אדמומיות. אני לא רוצה לחסות יותר מדי מהכזה כתמים, נמשים, חדשקונים, whatever שיש פה, אז אני רק אחסה טיפה את אלה שיש במרכז הסנטר, כל אלה שיש פה אני לא אחסה. טוב, אולי את זה. זהו. וממש בכלילות את הפיגמנטציה שיש לי, כן, בקו הלסת. אני הולכת להשתמש בסקלפטינג בראש של ריל טקניקס, ופשוט לטשטש את זה. אני לא רוצה בעצם שיהיה ברור איפה יש לי קונסילר, אני רוצה שזה ממש יטמע היטב לתוך האור. אני רוצה בעיקר להאיר פה בזווית הפנימית, אני לא רוצה למשוך את זה ממש החוצה. וישר איך שאני מטשטשת את הקונסילר, אני שמה פודרה מתחת לעיניים, כי אני לא רוצה שבעצם זה ישקע לתוך הקמטוטים. אני עוד לא מקבעת את שאר הפנים, ולמעשה יכול להיות שאני לא אעשה את זה בכלל. מיני ביקורת על הפודרה הזאת, אני בן אדם של פודרה בתפזורת, כמו שאתן אולי שמתן לב, אין לי פודרות דחוסות למעט הפודרה הזאת שהיא חדשה, ואני קניתי את הדחוסה הספציפית בגלל שיש לי מספיק פודרות בתפזורת, וחשבתי שאולי זה יהיה נוח, ככה משהו שאני יכולה פשוט לקחת איתי, וזה לא מבולגן או מסובך. היא ממש כלילה על האור, היא ממש כזה פיין, היא לא מדגישה טקסטורה, קמטוטים, היא לא נבנית על עצמה מוזר, כאילו אני יכולה לשים ולשים, והיא די בלתי נראית ונראית מאוד טבעית. הבעיה שלי איתה היא שהיא לא ממש מקבעת לי את האיפור לאורך זמן. כלומר, בסוף היום אני כן אהיה פה שמנונית, וזה לחלוטין מפרק את הפודרה, בעוד שפודרות בתפזורת אחרות, אולי בגלל שאני שמה יותר, כי זה בתפזורת, אולי לא יודעת, בגלל שזה פודרה פשוט שונה. אז עם פודרות אחרות כן, זה מחזיק לי יותר זמן. אם אני יוצאת ממש כזה לשעתיים שלוש, זה מהמם. ואני פשוט לא טיפוס של טאצ'אפים, יכול להיות שאפשר פשוט לעשות את הטאצ'אפים במהלך היום, זה פשוט לא מי שאני. אז אני אוהבת אותה ואני חושבת שאני אשתמש בה יותר באזור החורף, פשוט בקיץ אני צריכה משהו קצת יותר רציני, שלא, שכאילו השמנוניות של האור שלי לא מפרקת אותו כל כך מהר ובקלות, אבל סך הכל זאת פודרה ממש יפה. ואני לא חושבת שהגוון שלה מאוד מודגש, כלומר אם אתן לא בטוחות לגבי הגוון שלכן, אז תלכו על משהו שמה שנראה לכן, ואני חושבת שזה יהיה בסדר. אם אתן משתמשות בזה בעיקר מתחת לעיניים, אז אולי פשוט תלכו על גוון טיפה בהיר יותר מכן, ואז מקסימום זה טיפה יבהיר את המקום עוד יותר. לא יודעת. בכל אופן, אני חושבת שהיא חמודה, אם יש לך אור שומני מאוד, אני לא ממליצה עליה. היא כנראה תהיה אחלה למי שיש לה אור יבש, ולמי שאין לה בעיית עמידות באופן כללי. אז אני הולכת על איפור מינימלי, אבל אני בכל זאת רוצה טיפה לכתב את הפנים, אז אני הולכת להשתמש במאץ' סטיקס של פנטי, שהוא בגוון הפרפר, כי אני רוצה ליצור קצת צללים, ואני הולכת לעשות את זה מאוד בקמצנות, כלומר, אני לא רוצה שזה יראה כאילו יש לי מלא איפור על הפנים, אז ממש נקודתית, בעיקר אני רוצה את זה בשביל הצוואר, כי זה משהו שאני מרגישה שאני צריכה עזרה איתו בימים אלו.
אני לא הולכת לשים מתחת לשפה, על האף, שום דבר כזה, טיפ-טיפה על הרקות. אני הולכת גם לשים ברונזר, ואת הברונזר אני כן אשים באזור של המצח קצת, וכאילו אחמם איתו יותר את הפנים. זה ממש כדי להצליל. זאת אגב ה-small stipple brush של אלף, ואני הולכת להמשיך איתה כרגע לברונזר הקרמי הזה. אני היום במוצרי קרם, אני חושבת שהם נראים הרבה יותר טבעי על האור, וספציפית המוצרים של קולורפופ בעיניים יש להם פורמולה מהממת. אז זה הברונזר בגוון בון וויאז', אני חושבת שכבר לא מוכרים אותו, אבל כאילו את הספציפית את הליין הזה של ברונזר קרם. אבל יש לעוד חברות, יש לאלף, יש למלא חברות, אני פשוט היום כזה טיפה בקיק של קולורפופ. ואני הולכת לחמם איתו את הפנים, הוא מאוד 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 עדין, אז אני יכולה ממש להתפרע איתו. ואני ממש שמה אותו איפה שהייתי משתזפת באופן טבעי, ואיפה שהשמש פוגעת, אז אני אשים אותו במצח, ממש קרוב לקו השיער, בעצם במקומות הגבוהים. אני לא הולכת לתרוח לשים גם פה, כי יש פה שיער, אבל בעיקרון אם לא היה, אז הייתי שמה. ואני מתחילה מהשוליים של הפנים ומכניסה את זה פנימה בהדרגה. אז אם שמתי את הקונטור שלי פה, הברונזר הולך הרבה יותר גבוה. ואני גם שמה טיפה על האף, על גשר האף. משתדלת לתת לזה מראה מאוד רך. וזה מאוד עוזר שאין לי הרבה קונסילר על הפנים כרגע, אז אני מרגישה שאני לא בעצם מזיזה אותו, לא מפריעה לו. זאת עוד מפרשת small stipple brush של אלף, יש לי 3. אז אני לוקחת אחת אחרת. ואני הולכת לשים סומק קרמי, זה סומק בגוון הולידיי, אני הזמנתי אותו עכשיו בהזמנה האחרונה שלי מקולורפופ, הוא מאוד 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 בוהק, אבל הוא מהמם בעיניי. אני לוקחת ממש טיפה כל פעם ובונה אותו, כי הגוון שלו די אינטנסיבי, אז אם את קצת יותר קהה ממני, את יכולה להרגיש חופשייה גם להזמין אותו, כי הולכים לראות אותו גם עלייך. ואני ממש שמה אותו על הלחי בחלק הגבוה, זאת אומרת לא בשוליים של הפנים איפה ששמתי את הברונזר, אלא איפה שאני מסמיקה, כלומר יותר מקדימה, ובצידי האף. וטיפה על הסנטר. ואני עושה את זה ממש עם יד סופר כלילה, אני לא רוצה כתם של צבע, אני רוצה לבנות את זה בהדרגה. ועם מה שנשאר על המברשת, אני הולכת גם לשים טיפה מעל הגבות. אני לוקחת את המברשת שאיתה תשתשתי את הקונסילר וטיפונת מרככת את זה במיוחד ליד האף, כי אני לא רוצה שהדמומיות הזאת שביטלתי עם הקונסילר בעצם להוסיף אותה בתור סומק. אני עדיין עם מוצרי הקרם של קולורפופ, אני הולכת לקחת היילייטר, זה פלקסיטריאן, הוא מאוד אינטנסיבי. ואני הולכת לקחת את ה-small fluff brush של קולורפופ, זאת F5, שקטלין לייטס מאוד אוהבת, ואני הולכת לשים איתה את ההיילייט הזה. אני חושבת שהברקה של האור בלוק הזה זה משהו שהוא נראה מאוד מאוד בריא וחינני. ואני הולכת בעצם לשים את זה ב-C, מעל הגבה כל הדרך עד הלחי. אני שמה גם על גשר האף. וטיפה על הקצה שלו. אם אתן לא נוטות להזיע או שאין לכן שמנוניות באור, אז אתן יכולות לשים גם על הסנטר, זה נראה חמוד, אבל עליי זה ישר נראה כמו זיעה, אני גם בן אדם מזיע, והאור שלי נהיה שמנוני במהלך היום, אז אני לא חושבת שזה חכם בשבילי. אז זה בעצם האור, איך שהוא נראה, ממש פרש. הדבר האחרון שאני אעשה עם האור עצמו, אני הולכת לשים ספרי, פינישינג ספרי, שזה בעצם מקבע את האיפור. אני
זה של סקנדינביה, זה הברידל. לא יודעת, יש להם כזה כל מיני סוגים, אז זה אחד מהם. אני מרגישה שכאילו לקלות ממש חשוב העמידות, בגלל זה בחרתי בו. כן, זה מוסיף טיפ טיפונת ברק כזה לאור. נעבור לעיניים. אני אקרב אתכם. ככה אנחנו נראות מקרוב. ממש דוי, פרש. בואו נמשיך. אז על העיניים אני הולכת להשתמש בשני מוצרים בלבד. אני הולכת לשים פריימר. זה הפריימר של Wet n Wild. זה פוטו פוקוס, לדעתי כבר שינו לזה את השם, אבל... קצת התפוצץ עליי רגע. לדעתי כבר שינו לזה את השם, אבל האריזה נראית אותו דבר, אז תחפשו משהו כזה לבן עם קק שחור, אם אתן בקטע. ואין לו גוון משל עצמו, אז זה הולך להשאיר את העיניים שלי עדיין, את כל הוורידים, את כל הנימים הקטנים, ואת הכהות שיש לי כזה על האפף עצמו. זה הולך להשאיר את הכל, ופשוט לתת לי בסיס דביק, שעליו מה שאני אשים, בעצם זה הולך להעצים את הגוון, וזה הולך להעריך את העמידות. הצללית היחידה שאני הולכת להשתמש בה, זו הצללית הזאת של קולרופופ. זאת פרוג, שהיא הגיעה אליי בהזמנה האחרונה. אני לא יודעת כמה תוכלו לראות. היא יפהפייה. אני הולכת לשים אותה עם האצבע, פחות או יותר, על כל גלגל העין, וזה הולך לתת מראה רטוב. לאף-אף. ובגלל שהיא בעיקר מנצנצת ואין לה המון כיסוי, אז עדיין האור שלי הולך להיות מתחתיה. אני חושבת שזה ממש כזה, לא יודעת, זה ממש פרש. איפה שאני רוצה לבנות אותה טיפה, אני יכולה, אז אני אעשה את זה טיפה בזווית הפנימית. אכניס טיפה יותר, כאילו כמות טיפה יותר גדולה, כדי שתהיה לי שם הערה. וזהו. זה כל מה שאני הולכת לעשות בעיניים, חוץ ממסקרה שזה השלב הנוכחי. אז אני אעגל ריסים. זה כבר עשה הבדל, כאילו רק בלי מסקרה ובלי כלום. ואני הולכת להשתמש בלאש פרינסס, הירוקה, כרגיל. ואני הולכת לשים כמות סבירה גם על הריסים התחתונים ועל הריסים העליונים. ואני מסרקת את זה קודם כל קרוב לקו הריסים, וממש מזיזה את המברשת מצד לצד, ואז פשוט מושכת את זה החוצה. זה נותן לריסים בעיניי את המראה הכי טוב, כאילו זה גם נראה יחסית טבעי, כי אין גושים כזה בחלק העליון, רוב החומר הוא בבסיס, אז זה נותן מסגרת ממש יפה לעין, ופשוט מצפה את הריסים ממש מהר יחסית. המאסקרה הזאת כבר בת כמה חודשים, אז אני חושבת שאולי הגיע הזמן להחליף אותה, כי זה כן נותן לי כמות לא קטנה של גושים, שבדרך כלל אין לה, אבל זה ככה סתם שלכן לפני ואחרי. די דרמטי. אז ככה אנחנו נראות עם המאסקרה. אני טיפונת אוסיף לגבות, זה העיפרון לגבות של קיקו, ואני לא הולכת להיות מדויקת כרגיל, כמו תמיד אני לא טובה בלעשות את הגבות שלי. מקסים. וואי, אני ממש מתנצלת, אני לא יודעת כמה שומעים את זה, אבל כאילו הרחוב התעורר לחיים ברגע שהתחלתי לצלם, יש עכשיו איזה מסעית, קודם אנשים התחילו כאילו לא יודעת מה לראות המונדיאל, וצרחו שם איזה אבא יצא לשחק עם הבנות שלו, אני לא יודעת, אני מרגישה כאילו אני מתוודעת לכל הדיירים של השכונה ולכל המבקרים עכשיו שהתיישבתי לצלם. יש לי מין טריק כזה, אני לא יודעת אם ככה אמורים לעשות את זה, אבל ככה אני עושה, שאני פשוט צובעת ממש באגרסיביות. כן, היי מסעית. כל פעם אני צובעת ממש באגרסיביות כזה, כמו שעשיתי פה, ואז פשוט מסרקת את זה ונותנת למברשת כזה לרקח את זה ולהפוך את זה ליותר טבעי, יחסית. הדבר האחרון זה שפתיים, אז אני הולכת להשתמש בבלוטד ליפ של קולרפופ, זה בגוון אדום כזה, קוראים לו אקזוטיק. אני לא יודעת אם עדיין יש אותו, אבל יש מלא גוונים אחרים. זה פשוט אדמדם כזה, וזה פשוט פורמולה שהיא מת, והיא שקופה יחסית, אז אני הולכת לעשות מין
לוק כזה שיותר, יש יותר צבע בפנים של השפתיים, וזה נראה קצת יותר טבעי, וקצת יותר כזה קיצי, אני לא יודע. אז אני הולכת לרכז בהתחלה את החומר במרכז. ואני טיפה אמשוך כלפי מעלה, ספציפית במרכז, ועם האצבע אני הולכת לרכך את זה. אני לא יודעת אם בא לי על גלוס או לא. יש לי פה את הגלוס הזה של אלף, שהוא בעיקר מבריק, כאילו אין בו נצנצים או שום דבר כזה. נראה לי שהם קוראים למוצר הספציפי הזה ליפ אויל. הוא ממש נוח על השפתיים, לא דביק בכלל. הוא לא מחזיק המון זמן, אבל כאילו אין לו יותר מדי גוון בסיס, אז זה פשוט מוסיף ברק, וכשבא לי אני תמיד יכולה לחדש. וזה בגוון ניוד כזה, קוראים לזה ניוד כיס. לכלכתי קצת את זה. אני אף פעם לא מבינה את הקטע הזה, כאילו אני שמה גלוס על אודם, אז איך זה לא, כאילו זה פשוט מתלכלך. אז זה הלוק הסופי, זה היה מין מדריך כזה קצרצר עם כמה טיפים וטריקים ליחסית מעט איפור, אבל לוק שנראה כזה ממש פרש ומין כזה, זה האור הטבעי שלי, סתם שמתי טיפה אודם ומסקרה והצעתי, אבל בעצם יש לי כזה צללית ופריימר ועיפרון לגבות וסומק וברונזר וקונטור וכן הלאה. אז אני חושבת שזה איפור ממש בר ביצוע כזה ליום יום, במיוחד בקיץ. כל המוצרי קרם האלה הם ממש ממש עמידים, מוצרי הקרם של קולורפופ. הם כאילו, הם לא בדיוק מחתימים את האור, אבל הם לא יושבים מעליו. היו לי מוצרי קרם פעם שכאילו אהבתי אותם מהאוסף של מק ושל כל מיני חברות הרבה יותר יקרות, שהן גם, מק ספציפית גם לא, הם לא נטולי החזריות, אז בכלל כאילו זה, אתן יכולות להבין לפני כמה זמן קניתי את זה, אבל זה פשוט היה נשאר דביק כזה, וזה היה גורם לאור שלי להבריק, ולא יודעת מה. המוצרים של קולורפופ הם ממש, הפורמולה שלהם מעולה, והיא מאוד מאוד עמידה, אז אני חובבת קולורפופ לא קטנה, כמו שאולי שמתם לב, ואני מאוד מרוצה מהמוצרים האלה, וזה ממש לוק שאני כזה, שהוא go-to שלי בימים האחרונים, שהיה סופר חם, אפילו פה בירושלים, וזה ממש, זה ממש נעים ולא כבד על אור. זהו, אז אני מאוד מקווה שנהנתן מהסרטון. אם נהנתן תעשו לו לייק, תרשמו לערוץ אם אתן עוד לא רשומות, ותודה רבה שצפיתן ונתראה בסרטון הבא.